אמרתי כבר בעשר. ומה צריכת הימיים, אבל איזה יחידות? אני מגיד את זה. זאת אומרת יחידות יחסיות. נכון? כמה? אם אני מכפיל במקדם הצריכה, אני מקבל כמה מילימטר מים עליי להשקות. אבל זו כמות יחסית. אני לא משקה מילימטרים, אני משקה כמות. ברור מה עשיתי עד כעת? יפה. עכשיו, השטח הוא 520 מטר מרובע. בואו נחשוב רגע יחד. ונבין מה קורה. מילימטר, יש לי שטח של מטר מרובע. בואו נניח לצורך התרגיל שהשטח מפולף לחלוטין, אטום, יש קירות שמונעים זליגת מים לצדדים, כל השטח גודלו מטר מרובע. אוקיי? זה גודל השטח. הוספתי מילימטר אחד של מים לשטח. מה זאת אומרת שהוספתי מילימטר מים? זאת אומרת שבכל נקודה שאני אמדוד בשטח הזה יהיה לך מילימטר. יהיה גובה של מילימטר. לא, יהיה גובה מילימטר. שווה. אוקיי, לא שמעת. שווה. זאת אומרת, אם אני אקח את השטח שהוא מטר מרובע ואכפיל אותו בגובה שזה מילימטר ואני לא יכול להכפיל, אני צריך להשוות יחידות, אז מילימטר אני אהפוך אותו למטרים, ל-0.001 מטר. ברור מה אמרתי? יש לי מטר מרובע בגובה 1 מילימטר. אני לא יכול לעסוק ביחידות עם מכנים שונים. צריך לעשות עם מכנה משותף. 1 מילימטר שווה לכמה? 0.001 מטר. אם אני אכפיל את זה, אני אקבל 1 כפול 0.001 זה 0.001 מטר. מטר מעוקב, שזה שווה ל-1 ליטר. זאת אומרת מילימטר שווה על מטר מרובע זה 1 ליטר. אוקיי? מילימטר על דונם זה 1,000 ליטר, שזה 1 קוב. זאת אומרת, ראו, מה שקיבלתי פה זה מילימטר. אם גודל השטח הוא 520 מטר מרובע, אני מכפיל ב-520, אני הופך את המילימטרים ליחידות כמותיות, שזה מה התוצאה? איזה יחידות? ליטר, ליטר. בדיוק מה שעשינו פה, אלא שפה דיברנו על מטר, ופה אני מדבר על 520 מטר. אוקיי? אתה מקבל את התוצאה בליטרים, אבל אתה רוצה להשקות קובים. השעון לא יודע לקרוא ליטרים. השעון קורא קובים. כמה ליטר יש בקוב? אלף. חלק חילקתי באלף. וזאת התוצאה, כך וכך קוב, אבל דעו לכם שהתוצאה הזאת היא נטו. זה לא כולל את כמויות המים שהולכות לאיבוד בדרך, ההמלכה והמלכה. נטו זו הכמות. אז אם יהיו לכם תרגילים במבחן חישוביים, אין פשוט מלעשות את זה בדרך הזאת. נכפלת את ה-7.2 כפול 10, זה 72, כן? ואז אתה מכפיל זה לא משנה, זה אני בחרתי את ה-10. בסדר, לא משנה.
לא, אני פשוט רוצה לדעת את הדרך גם של התרגיל, אני לא מבין את זה. אני 40 שנה לא למדתי. טוב, קודם כל זה מעל 40. אז קודם כל אתה מעל 40. זה חשבון פשוט. מעל 40 שנה לא הייתי בצפר. זאת אומרת, אתה קודם כל מעל 40.